אהלן, נילי דורה אלה, ואני רוצה להתחיל פינה חדשה. ובפינה הזאת אני הולכת להסיר את המסכות, ומה שנקרא להסיר את המסכות של את ההסתרה ואת הבושה, ולחלוק איתכם באופן אישי את סיפורי הכסף שלי, שהם בטח קשורים גם לעבר שלי, ודברים שקרו בתוך המשפחה, משפחת המקור, וגם מעניין אותי לראות מה אני כן יכולה להיזכר או לזכור, או מתוך הדברים שאני כן אולי יודעת, או אולי סיפרו, כי לא כל כך סיפרו במשפחה, גם על מה שקרה אצל הסבא וסבתא שלי. אני חושב שזה הכי רחוק שאני כנראה יוכל ללכת, בהתחשב בזה שאין לי הרבה מידע. אבל אני אתחיל ממני. אני אתחיל ממני, אני לא בטוחה שאני אעשה את זה כרונולוגית, אני אלך, כי אני בן אדם אינטואיטיבי ואסוציאטיבי, מי שכבר מכירה אותי, אבל ניסיתי לחשוב מה האירוע הראשון בחיים שלי שכסף היה מעורב בו, ומה היה שם. והאירוע הראשון שאני זוכרת, אני ילדה בת שש. אני ילדה בת שש, וזה יום שישי, ויש ארוחת ערב, ואנחנו סביב השולחן, עושה ארוחת שבת, ובארוחה הזאת משתתפת בת הזוג של אחי הבכור. עכשיו, כמובן שאני עכשיו מספרת את זה מזיכרון, או מפרספקטיבה של ילדה בת שש, זה מה שאני זוכרת. אחי היה בן 18, הייתה לו בת זוג אהובה, ואני לא יודעת מה קרה, אבל באמצע השיחה היא הסתכלה על אבא שלי ושאלה אותי כמה הוא מרוויח באל על. רק לשים את זה בקונטקסט, הייתה תפיסה חברתית שעובדי אל על אז הרוויחו הרבה כסף. לא שזה היה, מה זה הרבה, זה כמובן עניין של עניין יחסי, אבל כן, הם נתפסו כאנשים עם משכורות גבוהות, או משכורות שהרוויחו בדולרים, או כל מיני דברים כאלה. ואני זוכרת את התגובה של אבא שלי. אני זוכרת אותו מאדים. בחוויה שלי זה עומד לצאת לו עשן מאוזניים, מרוב עצבים, כאילו יש שם איזה רואה מבט של זעם בעיניים שלו, והוא מסתכל על בת הזוג של אח שלי, ואומר לה, אם את הולכת להתחתן איתו, הוא זה שיאחראי לפרנס אותך, ואני לא צריך לתת לך דין וחשבון כמה אני מרוויח, כי את לא תראי מזה שום דבר. אני לא זוכרת את המילים המדויקות, אבל זה היה פחות או יותר המסר. ואני חושבת על המסרים העקיפים והמסרים הגלויים. קודם כל, לדבר על כסף, זה מלווה בכעס מאוד גדול. דבר שני, אסור להגיד כמה אנחנו באמת מרוויחים, או כמה כסף יש לנו. עלה שם כעס בהקשר הזה, החוויה אולי שמישהו פורצים לו את הגבולות, או שואלים אותו, חוויה שלו, אולי נפרצו לו הגבולות. הדבר נוסף שהמסר הוא שזה גבר שצריך לפרנס את האישה, וההורה לא יעזור, אלא שזה אחריות של הגבר לפרנס את אשתו. מה זה אומר עליי, כאישה שרוצה לפרנס את עצמה ואין לה גבר בחיים, ומה זה אומר על זה שבעצם אמא שלי נסמכה תמיד על אבא שלי, היא לא עבדה מעולם ולא הרוויחה שקל מעולם. זה לא אומר שהיא לא עשתה עבודה בבית כאימא או כעקרת בית, אבל שאין לזה הכרה כלכלית, אבל, או זה לא מתורגם להכרה כלכלית, אבל היא לא עבדה מחוץ לבית, והיא לא עזרה בפרנסת המשפחה במובן ה... היא לא הייתה עוד מקור הכנסה בבית. אז
אני יודעת שהחוויה הייתה חוויה משתקת בשבילי, כאילו מאוד נבהלתי מהתגובה הזאת. ומה זה מלמד? מה זה יכול ללמד אותי? מה זה יכול, איך זה השפיע עליי? איזה... אני חושבת שאני עוד מתבוננת בזה, אני שואלת את השאלות, אני מביאה כרגע רק את הסיפור בלי התשובות, אלא יותר עם השאלות שזה מעורר, והאימפקט שיכול להיות שהיה לזה על החיים שלי. וזה הסיפור הראשון הוא כאילו לא היה קשור אליי, אני רק הייתי נוכחת ועדה, אבל זה המפגש הראשון שלי בשיחה על כסף במשפחה. אסור לדבר על זה. אם מעיזים לשאול, אתם תקבלו מקלחת קרה או חתיכת מבט זועם בעיניים. בסופו של דבר לא תקבלו תשובה לשאלה. ונשאר שאלה, כאילו סימן שאלה, אם אסור לדבר על זה, אם זה בושה לדבר על זה, האם כשבן אדם מרוויח הרבה כסף הוא צריך להרגיש אשמה או בושה או לא טוב עם זה, או לכעוס על עצמו שהוא משתכר ועובד לפרנסתו ומרוויח טוב? הרבה שאלות שזה מעורר. אני עוד אלך עם השאלות האלה, הן בטח עוד יהדהדו. ואני אעלה בהמשך עם הסיפורים הבאים, סיפורי סבתא. סיפורי סבתא בשלה דייסת כסף. כן, כאילו אגיד בסוף סרטון, כן? אז מוזמנים לשאול שאלות, מוזמנות לשאול שאלות, מוזמנות לשתף איפה זה פוגש אתכן, מוזמנות לשתף על הזיכרון הראשון שלכם עם כסף במשפחה. ביי.